בחזרה לטבח של השביעי לעשירי, הזוג יובל ומור הגיעו, רק הגיעו למסיבת הנובה, והם מצאו את עצמם במרדף על חייהם. מור מאיר נרצח, ונמצאת איתנו יובל שרביט רבלסי, אלמנתו שהייתה איתו באותם רגעי האימה. בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר אור. שלומך יובל, איך את? היום הזה מתקרב, וזה בטח יום קשה מאוד. ימים קשה מאוד, האמת. כן, זה עוד לא נרגע מאז. לא, תארי לא. אפשר לחזור לרגע הזה שאתם נוסעים למסיבה ביחד, אפילו לא מספיקים אולי לרקוד ריקוד אחד, ומה קורה מהרגע שהגעתם? האמת היא שאנחנו לא תכננו לנסוע למסיבה. נסענו בערך ב4:30 בבוקר, הגענו לשם ב6:15. לא נסענו למסיבה בהתרגשות כמו שאנחנו נוסעים בדרך כלל. לא יודעת, משהו באינטואיציה לא היה שם. למרות שלא ידעת שזה כל כך קרוב לגבול. אני יכולה לספר סיטואציה שכשהגענו ממש לאזור, אז ראינו שם שילוט שממש כתוב עזה. יואו. וכן, וזה פעם ראשונה שלנו שם. אני זוכרת שאמרתי להם, מה זה, למה כתוב פה עזה? והתחלנו להתווכח, אני, מור ושתי חברים שהיו איתנו ברכב, אם יש שם מנהרות שמגיעות מעזה לשטח שאנחנו נמצאים בו. יואו. 10 דקות אחר כך היינו בסיטואציה הזאת. יואו. אז הנה, הגעתם, ואז מה זה, בסיטואציה שאת אומרת, תארי לנו אותה. חנינו את הרכב, נכנסנו למסיבה ב10 דקות הראשונות, באמת שהכל היה רגיל. לאחר מכן אני המתנתי בתור לשירותים ביחד עם חברה שלי, ומור היה עם החבר שלו בתור לפיצה. התחילו אורות בשמיים, לא הבנו מה זה, ואז מהפתחת התחילה לצרוח טילים, לברוח. רצתי בחזרה למור. מור השכיב אותי ואת חברה שלי על האדמה, ושכב מעלינו, גונן עלינו. מהבומים, וממש אחרי 2-3 דקות הגענו להחלטה שצריך לברוח מאזור העוטף. היינו בין הראשונים שעלו לרכבים, לא היינו בפקק המדובר ביציאה מהמסיבה. כן. הכבישים עוד היו ממש ריקים בכביש 232. באזור של כפר עזה נתקלנו פעם ראשונה במחבלים. הם היו, קפצו עלינו משולי הכביש, היו בערך 5-6. מהאדרנלין של הבריחה מהטילים, לא הבנו בשניות הראשונות בכלל שמדובר בירי מחבלים. לא שמנו לב מה קורה בשולי הכביש. ואז סובבנו את הראשים, ואנחנו רואים 5-6 מחבלים, היו לבושים בשחור עם הסרטים הירוקים של חמאס, וחבר של מור צעק לו, מור זה חמאס, אל תוריד את הרגל מהגז. הצלחנו להתחמק מהם בשניות הראשונות. אף אחד לא נפגע בשלב הזה. המור המשיך לנסוע. באמת, הייתה בו תושייה וקור רוח שלא נתקלתי בו. עד שהגענו לצומת מפלצים. בצומת הזאת פגשנו את מלאך המוות, את הטנדר הלבן. שמה בעצם מור החליט שהוא מנסה לעקוף את הטנדר מהימין, כי הטנדר חסם את הכביש. לא היה לנו כל כך מה לעשות מול הסיטואציה. הוא אמר לנו להוריד את הראשים הכי נמוך שאפשר, ולצרוח שמה ישראל. ואלו היו המילים האחרונות של מור. שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ירו לו בראש, הוא מת במקום. התהפכנו עם הרכב לתעלה. הרכב היה הפוך לחלוטין, במשך 5 שעות התחבאנו שם. ובשלב הזה את כבר רואה שמור אינו בין החיים. אני מתנצלת, עד ליאן. כן, בשלב הזה אני רואה שמור כבר לא בחיים, כבר בשעה 7:03. מור לא היה בחיים.
כשאני התעוררתי, אני הייתי מעולפת לאיזה דקה. הדבר הראשון ששאלתי זה מי בחיים. שיר ענתה, שחר ענה. מור לא הגיב. אני לא ראיתי עוד מה קורה כל כך. אני ישבתי מאחורי מור. וכל הגוף שלי היה פצוע, ולא הייתה לי את היכולת לזוז. היד הימנית שלי הייתה משוחררת, והושטתי אותה לעבר מור. ראיתי ששחר בהלם, ולא הבנתי למה. וכל מה שהרגשתי זה כמויות של דם. הבנתי שמשהו לא בסדר קורה איתו. פשוט נלחמתי בעצמי להתרומם, להבין מה קורה. כשהתרוממתי ראיתי שמעתה והלאה כל החיים שלי הולכים להשתנות, שמור כבר לא פה. זה קורה חודש אחרי שהתחתנתם. חודש בדיוק. התחתנו בשביעי לספטמבר. כן. היה איזה רגע שהתקשרת למשטרה או למגן דוד אדום? נכון. בערך 20 דקות, חצי שעה. אחרי מה שקרה לנו, מצאתי טלפון לידי, טלפון של חברה שלי, והתחלתי לחייג למשטרה. יש לנו את השיחה הזאת, אולי נשמע אותה רגע, כי יש לנו אותה ממש, את הקטע ממנה. בואו נשמע את השיחה הזו, חלק ממנה. משטרה שלנו מדבר עלי. איפה אתה נמצא בגוף? בעלי מת. מה זה? בעלי מת, אנחנו בפיגוע, ירו בו. איפה אתם נמצאת? איזה רחוב? אני לא יודעת, אנחנו בשטח פתוח באזור סדרות. שבעלך מה יש לו? ירו בו, מת. איפה אתם נמצאת בהרצליה? תיכנסו... לדירות, ואיזה רחוב? אני בשטח פתוח ויש לי לא להאמין. לא להאמין. זה בשלב שאני מבינה, עוד לא ממש הבינו מה קורה, עם אלו הן השאלות. עם איזה רחוב? כן, לקח לי כמה דקות באמת שהשוטר יבין מה אנחנו חווים. הייתי איתו בערך 3 שעות על הקו, עד שהשיחה איתו התנתקה, ומאז גם לא הצלחתי להשיג שוב את המשטרה. ואחרי שעתיים צה"ל חילץ אותנו. ב5 שעות שם נחשפנו לחטיפות, לבידוי הריגה, והחלק הכי קשה שנחשפנו אליו היה האונס. אני תמיד אומרת שזה היה קשה לי כמעט באותה מידה שאיבדתי את מור. לצערי גם אותה אישה היום לא בחיים. הם רצחו אותה? לא היא ולא כל מי שהיה איתה ברכב. אחרי שאנסו את האירוע RPG לרכב שלהם, וכל מי שהיה ברכב נשרף. בעצם את רואה את כל הדברים האלה מתוך הרכב ההפוך. נכון. שהיינו ברכב 5 שעות והיינו עדים לכל הזוועות שהתחוללו סביבנו בצומת מפלסים. את הרוב שמענו, לא ראינו. זה זמן שאתה מאוד מנתק רגש, אתה יותר חושב איך לשרוד. זה פחד מוות שלא האמנתי שקיים, זה לא משהו שאפשר להגדיר במילים. והיום אני פה בזכות מור. הוא הציל לי את החיים גם כשהוא היה בחיים, וגם כשהוא כבר לא היה פה והוא היה קרוב לאלוהים. אני בטוחה שהדבר הראשון שהוא אמר לו שם זה אין סיכוי שאשתי וחברים שלי לא חוזרים הביתה. אין לי דרך להסביר את איך ניצלנו משם, את איך בדיוק בטיימינג הנכון הצבא הגיע אלינו כשהחלה שריפה ליד הרכב שלנו. זה ניסים גלויים. וזה כרגע משימת חיי, לספר מי מור היה. הבן אדם הכי אמיץ, גיבור וטוב שפגשתי.
ולא בגלל שהוא בא לי. כל מי שזכה להכיר אותו יעיד על כך. והוא השאיר אחריו ספר של ערכים. ערכים שהלוואי שמדינה שלמה תיקח איתה. ערכים של אהבת חינם, של ענווה, של סבלנות, של כיבוד אב ואם. בדור שלנו זה לא קיים הרבה. וזה אשכרה אלוהים לקח רק את הטובים ביום הזה. כי גם החברים שאיבדתי שם, זה... היו אנשים של פעם בחיים. אני מדברת איתכם עכשיו בפרפרה אף מולי. וואו. נשבעת לכם. מדהים. זה הסימנים הקטנים האלה שאתה נאחז בהם בתקופה הזאת. חייבים. אנחנו עכשיו בדיוק שנה אחרי זה. זה קשה לסכם שנה, אבל בכל זאת עברה שנה. בכל זאת, איך את, אחרי כל האירוע הזה, את חיה, החיים בכל זאת חזרו לאיזשהו סוג של שגרה? מצליחה להתקדם? או שבכלל לא? אני מנסה לנרמל את החיים. זה לא עוזב אותך לא ביום, לא בלילה, לא בשום שעה. זה תמיד יהיה פה. זה אבן דרך שתלך איתי כל החיים. בלב, בראש. לא משנה לאן אני אלך, זה יהיה שם. אבל אני מנסה ליצור לעצמי איזושהי שגרה. להגיד שזה פשוט, זה לא פשוט. אתה יכול להיות בשגרה שבוע, שבועיים, ופתאום בום, ליפול למיטה שוב לכמה ימים. בסופו של דבר, מלבד זה שאיבדתי את מור, אני חוויתי שם טראומה בעצמי. נכון. היו לי שם עוד 5 שעות שנחשפתי לדברים ש... נפש צעירה של ילדה בת 26 לא אמורה להיחשף אליהם. שום אדם לא אמור להיחשף אליהם. נכון. אף אחד לא מכין אותך להתמודדות מול דבר כזה. אז אני מנסה. אני יכולה להגיד לכם שמחשבה יוצרת מציאות בסוף. שאני מאמינה שבסוף כן יהיה טוב. זה גם מה שמורה רוצה לראות אותי, כמה כל בוקר נלחמת, מחייכת. הוא היה איש חזק, הוא מצפה מאשתו להיות לוויה. וזה מה שאני עושה יום-יום. וואו, יובל, אני רק יכולה לאחל לך שלאט לאט תצליחי לשקם את עצמך ולהתחזק אמן. בדיוק כמו שהוא היה רוצה בשבילך, בתוך מקום של אהבה. התחלנו שנה חדשה, השבוע. ואולי באמת זה זמן לברך, שבאמת שהשנה הבאה הזאת, תשפ"ה, תהיה כבר הפוכה לגמרי מהשנה שחווית. הלוואי, אמן. שיהיה בשורות טובות לכל עם ישראל. אמן. תודה, יובל. תודה שדיברתי איתנו. תודה רבה לכם. תודה רבה לך. ביי ביי. תודה רבה. יום טוב.